שאול ברונפלד ישלים את התמונה על חיל הים לקראת מלחמת יום הכיפורים בהרצאה על שבע תחנות בדרך לקרב לתקיעה. שאול ברונפלד משרת כעמית מחקר במחלקה להיסטוריה של צה"ל, ובשנים האחרונות התמקד בהיסטוריה של חיל הים. ספרו ימים ראשונים, עיונים בתולדות חיל הים, עומד להתפרסם בקרוב. שאול הוא בעל תואר שני בלימודי ביטחון מטעם אוניברסיטת תל אביב 2005 בהצטיינות יתרה. שאול, בבקשה. בוקר טוב, גבירותיי ורבותיי. בוקר טוב ותודה רבה לשאול ואודי שהזמינו אותי. לכבוד הוא לי לשאת דברים בפניכם כאן בחיפה, עיר הולדתי. כשהייתי ילד גרתי עם הוריי בבת גלים, בשיכון בעלי מלאכה, רחוב העלייה 20, ליד בסיס חיל הים. אני זוכר היטב את הבסיס. בדרכי לבית הספר הייתי רואה חיילים אוחזים בגדר הגבוהה והם צועקים לעברי, ילד, תביא את האחות שלך. לא הבנתי מה הם רוצים, כי אני בכלל הייתי בן יחיד ולא הייתה לי אחות. עד כאן סיפור מורשת, ולפני שנתחיל בעבודה, כמקובל בימינו, יש גילוי נאות. אני אפילו לא לבשתי מדים ירוקים כמו יואב. את שירותי בצהל עשיתי עם פרופיל 45, וברוח דברי השומר המיתולוגי אברהם שפירא, בכל שירותי לא הרגתי ולא נהרגתי, גם לא טבעתי ולא התבעתי. מכאן שמחקריי על תודות חיל הים הם אקדמיים גרידה, לטוב וגם לרע. ועכשיו בואו ניגש לעבודה. בניגוד למקובל בצהל, בהרצאה שלי יהיו רק שני חלקים. הראשון, תיאור שבע תחנות במהפכת הסטילים. השני, שקראתי לו הכינוח, תרומה התרומה של מהפכת הסטילים לתעשיות ההייטק ולמשק הישראלי. בשנת 24 כבר קשה לחדש בתיאור הקמת שייטת הסטילים. הקושי לחדש נובע מההצלחה ההיסטורית של הסטילים, שכן מטבע הדברים ההצלחה גם הביאה לתיעוד רב ומקיף. רבים כתבו, הרצו והתראינו על הקמת שייטת הסטילים, אראל, תלם, קמחי, לוי, רה, עברון, אלון, צזרן, לצרוס, מלמד, רבינוביץ', אנשי רפאל ועוד רבים וטובים, ויסלחו לי כל מי שלא הזכרתי את שמו. בשנה האחרונה גם אמנון שפי ושלמה גואטה. אני לא רוצה לחזור על דברים שכתבו אחרים, ולכן אסתפק באזכור קצרצר של שבע התחנות. התחנה הראשונה, נהוג לראות במינוי יוחאי בן נון כמחי את התחנה הראשונה, אך לדעתי המינוי של בן נון היה רק התחנה השנייה. הראשונה קשורה ברמטכ"ל משה דיין. ברשותכם אסביר ואנמק. אחת מתמונות הניצחון הבולטות של מלחמת סיני הייתה שביעת המשחטת אברהים אל אוואל. בפקודת היום של מחי טנקוס נאמר, תפיסת המשחטת המצרית תירשם כהישג מפואר לא רק בתולדות חיל הים הישראלי. זה היה מבצע למופת כמעט חסר תקדים גם בהיסטוריה החדשה של ציי העולם, לא פחות. טנקוס לא היה היחיד שהתפעם מהקרב. מהנשיא יצחק בן צבי ודרומה, כולם התפעלו מתמונת הניצחון שתיזכר לנצח. המשחטת המצרית מובלת על ידי גוררות אחרי שנפלה בשבי חיל הים. הנשיא דרך אגב גם השקיע מחשבה רבה בבחירת שם למשחטת אחרי שחיל הים עשה לה גיור חפוז. הוא הציע אברהם אבינו. אברהם, אברהים, אוהל, אבינו, זה היה הרעיון.
במבט לאחור, נוסח פקודת היום של טנקוס נשמע קצת מליצי, אבל הבעיה האמיתית שלו הייתה, סליחה, שהוא לא זיהה שזה היה ניצחון פירוס, ניצחון שבישר את סוף עידן המשחטות בחיל הים. בניגוד לנשיא, למחי ולרבים אחרים, דיין לא התלהב מהניצחון. מצד אחד, כפוליטיקאי, הוא הבין את החשיבות של תמונת הניצחון ולא ביקר בפומבי את ההישג. מצד שני, הוא ראה בקרב ביזיון מבצעי והגיב קשות. ב-18 במרץ 57 הוא עשה זובור למפקדת חיל הים ועדיף לא לחזור על דבריו. דיין לא רק נזף, הוא גם קיבל החלטות דרמטיות. הוא הקפיא את התקציבים המיועדים לשייטת המשחטות, הוא גם החליט להסיט את בניין הכוח לעבר הצוללות והקומנדו הימי. בתקופתו גם החל להתגבש הרעיון לעקוף את הגוורדיה הוותיקה של מפקדים. מחליפו חיים לסקוב בהנחיית שמעון פרס הקפיץ את יוחאי בן נון לתפקיד מחי. זה הרגע להזכיר שמאז ומתמיד דיין היה מראשי אסכולת משמר החופים, האסכולה שהורידה לחיל הים תפקיד שולי בתפיסת הביטחון. עם זאת, גישתו הייתה מאוד מתוחכמת, אף כי שלמה הראל ייחס לדיין חוסר הבנה אסטרטגית. עדות אחת לתחכום של דיין היא הסכמתו בשנת 57 לרכוש צוללות. כאן נסתפק באמירה שדיין התחיל את מהפכת הסטילים בכך שהטיל וטו על רכישת משחטות מתקדמות. התחנה הראשונה אם כן הייתה בקריה בתל אביב ולא בסטלה מאריס, אף כי דיין קבע רק מה לא לעשות, לא להצטייד במשחטות חדשות. התחנה השנייה הייתה כאמור מינוי יוחאי בן נון. בעקבות המינוי ב-1960 התחילו סעורי המוחות והחשיבה המסודרת מה כן לעשות. בשנים 61 ו-62 מפקדת חיל הים ביססה את התפיסה המהפכנית שגיבש בן נון והביאה אותה לאישור המטכ"ל. בהיסטוריוגרפיה של חיל הים אפשר גם למצוא טענות שהתחנה השנייה אינה קרויה על שמו של בן נון, אך לדעתי הטענות האלה אינן משכנעות. התחנה השלישית הייתה בתחילת 63, הרמטכ"ל צבי צור אישר את התפיסה של בן נון וגם אישר תקציב לרכש 6 סטילים. שלא תהיה טעות, המטכ"לים של שנות ה-60 כמו אלה של שנות ה-50 עדיין ראו בחיל הים זרוע בעלת עדיפות נמוכה. למרות זאת, בעקבות הסכם אדנואר בן גוריון מ-1960, הוקצו לחיל הים כ-20 מיליון דולר, שליש מהסיוע הגרמני, וזאת לצוללות ולסטרים, לא טעיתי, לסטרים, לרכש סטרים נורווגים מדגם נסטי. זה לא שהרמטכ"ל צור פתאום התאהב בחיל הים. הוא אמר במפורש שהוא היה מעדיף לקנות מסוקים לצנחנים ב-20 מיליון דולר שהוקצבו לחיל. למזל חיל הים, האמריקאים סירבו למכור לנו מסוקים. למזל חיל הים, הגרמנים היו זקוקים לתעסוקה במספנות שלהם. למזל חיל הים, הנורווגים סירבו למכור לנו סטילים. הצירוף של שלושת המזלות האלה זה בעצם ההפך של שערה מושלמת, אני לא יודע מה השם של זה. הצירוף של שלושת המזלות הוא שאפשר להתחיל את פרויקט שלכת. התחנה השלישית הייתה תחנה קריטית, אף כי התנהלה ברמות אסטרטגיות הרבה מעל ראשי מפקדי חיל הים. התחנה הרביעית הייתה גם התחנה המרכזית.
הכוונה לבנייה ולפיתוח של סער, גבריאל, התותח וגם של מערכות הגילוי והלמד א'. על כל אלה ניצח ביד רמה סגנו של בן נון שלמה הראל. הרבה מאוד נכתב ונאמר על הפרויקט ולי אין כבר מה להוסיף. אבל אני רוצה להדגיש שבמקביל למאמץ לבנות את הסטילים התפתח מאמץ חשוב נוסף לבנות את התשתיות הטכנולוגיסטיות עבור השייטת שעומדת לקום. מדובר בעשייה חשובה אך לא זוהרת שהתבצעה בהובלת ראש מחלקת ציוד יעקב שפי. המאמץ הטכנולוגיסטי תואר בספר שכתב בנו אמנון שפי. אמנון יתאר במפורט את הנושא וכהיסטוריון של התקופה, וכן גם כבן דוד של אמנון אני ממליץ מאוד על קריאת הספר. התחנה החמישית הייתה מלחמת ששת הימים. כידוע היא הייתה מלחמה מזהירה לחיל האוויר ולשריון ולא מוצלחת לחיל הים. אבל כישלון תקיפות הנמלים ואחר כך אסונות ליברטי, אילת ודקר היו מנוף חשוב לשינוי התרבות המבצעית של החיל. אחרי המלחמה החיל כולו התארגן מחדש תחת הקריאה Never Again. התחנה השישית הייתה פיתוח תורת קרב לסטילים, הקמת מתקן האימון הטקטי וגם הטמעת התורה באימונים ללא סוף. התחיל במצווה המשט הדר קמחי, המשיכו אחריו המשטים שבתאי לוי ומיכאל ברקאי, והכל בקדנציות של מחי אברהם בוצר ומחי בנימין תלם. חשוב להדגיש כי השינוי בתרבות המבצעית אחרי ששת הימים התרחש גם בשייטות הקלות, שייטת 13 וסיירות הדבורים. במלחמת יום הכיפורים פעלו הלוחמים בזירת ים סוף בנחישות ובאומץ, מעטים מול רבים, ומנעו מהמצרים כל הישג. מפקד הזירה זאב אלמוג תיאר בפירוט את הלחימה בזירת ים סוף ביום הכיפורים וקודם לכן בהתשה, ולא נרחיב כאן. התחנה השביעית והאחרונה הייתה המנהיגות הקרבית של תלם הברקאי ביממה הראשונה של יום הכיפורים וגם בהמשך המלחמה. שניהם הפגינו נחישות, אומץ, ראש גדול ואמון ביכולת של אנשיהם. בלילה הראשון הם גם הפגינו תחבולנות יצירתית מול הרמטכ"ל. לא במקרה זכה ברקאי בעיטור המופת על תפקודו ביום הכיפורים. וכאן אנחנו יכולים לעבור לחלק השני של ההרצאה, שהוא פחות אקדמי, פחות מסודר, יותר אימפרסיוניסטי, וקראתי לו הכינוח. הכינוח עוסק בהכתרת חיל הים בתואר החיל הטכנולוגי הראשון, או במושגים של הרויאל נייבי זה Senior Technological Service. יום העיון הזה עוסק בהישגי החיל ביום הכיפורים בזכות שבע התחנות. אני רוצה להתעכב על התחנה המרכזית ולהצביע על המאפיינים שעשו אותה למקפצה חשובה של ההייטק הישראלי. כידוע, בשנות ה-2000 ההייטק הוא הקטר של המשק ותורם חשוב לצמיחה ולייצוא. ממש לא צריך להרחיב ולבהר. כהיסטוריון וככלכלן ניסיתי לגלות איך זה התחיל, איך הגענו עד הלום ובעזרת מי ומה. הראשון שכתב על תרומת שלכת להייטק היה אלי רב. זאת ההזדמנות להודות לו על השיעורים הפרטיים שהוא נתן לי בימרות קרבית. אני רוצה להמשיך את הקורס של אלי, קורס תרתי משמע. אני טוען שתעשיית ההייטק בישראל נולדה במגזר הביטחוני ושחיל הים היה כאמור החיל הטכנולוגי הראשון. מה כלל הייצוא הביטחוני לפני שהוחל בייצוא הסטילים ומערכותיהם באמצע שנות ה-70?
עוזים, תחמושת קלה, רימונים, חומרי נפץ, מרגמות, פגזים וגם בידונים למטוסי קרב. מוצרים טובים במחיר תחרותי, אבל רחוקים מאוד מהייטק. חבריי מהחילות הירוקים מתפלאים לשמוע שחיל הים היה החיל הטכנולוגי הראשון ומצביעים דווקא על חיל האוויר. אז ככה, אני מודע לכך שבשנים שלפני מלחמת יום הכיפורים חיל האוויר כבר הפעיל את הטכנולוגיות המתקדמות ביותר בעולם. את מטוסי הפנטום, טילי הוק, טילי שרייק, טילי מבריק, פצצות מצרר ועוד ועוד. אבל כל אלה פותחו ויוצרו בארצות הברית. אנחנו הפעלנו אותם, במקרים רבים כמובן יותר טוב מאמריקאים, אנחנו גם שיפרנו מערכות וביצועים, אבל כל הטוב הטכנולוגי הזה היה שלהם ולא שלנו. לעומת זאת, הסטילים וכל מה שבא בעקבותיהם היו שלנו ורק שלנו. אנחנו ניצחנו בעזרתם במלחמה וגם נהננו מהפירות הכלכליים. הביצועים המופלאים של חיל האוויר שלנו בששת הימים תרמו למאזן התשלומים של צרפת ולא של ישראל. אחרי המלחמה הייתה קפיצה במחירות של מטוסי מיראז' 3, ואת הקופון גזרה חברת דסור ולא התעשייה הישראלית. אני בהחלט מודע לכך שבשנות ה-60 לתעשייה האווירית היו הישגים מופלאים בייצור מטוסי קרב, אבל לא היו שם פריצות דרך טכנולוגיות ומבצעיות. קחו למשל את ייצור מטוס הקרב נשר, פרויקט הנדסי אדיר שגלגוליו מזכירים קצת את ספינות שרבורג בגלל האמברגו הצרפתי. הנשר הוא שיפור של מיראז' 3, גיבור מלחמת ששת הימים. הוא הפך למטוס מעולה אחרי שרוקנו אותו מהאוויוניקה הצרפתית המחורבנת, אבל במקומה לא שמו מערכות שפותחו אצלנו. חיל האוויר, שימו לב, ויתר על המקם ובקרת האש לטובת הגדלת כושר הנסיעה של דלק וחימושים. בשנות ה-60 התעשייה האווירית גם פיתחה טילי אוויר אוויר או טיל אוויר אוויר ששמו שפריר. מה זה היה שפריר? עשו רוורס פעל, אוקיי, בסדר. עשו רוורס אינג'ינירינג לטיל האמריקאי AIM-9, הסיידווינדר המיתולוגי. בואו נתווכח על זה אחר כך. לימים הנשר הפך לכפיר והשפריר לפיתון, שתי מערכות לחימה מצוינות, אבל ההישגים האלה באו רק אחרי מהפכת הסטילים ולא היו בבחינת מהפכה, אלא רק שיפור טכנולוגי משמעותי. יתר על כן, במלחמת יום הכיפורים חיל הים מילא את יעודו באופן מושלם, מה שאי אפשר להגיד על חיל האוויר למרות האמל"ח האמריקאי המשוכלל. השורה התחתונה, חיל האוויר נכשל ביום הכיפורים בגלל שרצה לשחזר את הישגי ששת הימים. לעומת זאת, חיל הים הצליח ביום הכיפורים משום שהחליט לא לחזור על כישרונות ששת הימים. למען הצדק ההיסטורי צריך לציין כי אחרי יום הכיפורים חיל האוויר התעשת. במלחמת לבנון הראשונה הוא עשה בית ספר למערכות ההגנה האווירית הרוסיות, מבצע ארצב 19, בית ספר דומה לזה שעשה חיל הים לסטילים הרוסיים עוד ביום הכיפורים. בקיצור, מה היה במהפכת הסטילים שמזכה אותה בתואר חלוצת ההייטק הביטחוני? ראשית, זה היה פרויקט מכונן גם מבחינת המקוריות שלו וגם מבחינת ההיקף שלו. מהזיכרונות של מרדור ובונן, אנשי רפאל, עולה ששר וגבריאל ושלל מערכותיהם היו
תקדים לביצוע פרויקטים גדולים ומורכבים מבחינה הנדסית. שנית, זה היה פרויקט מכונן שהצליח. הצליח לספק את הסחורה בזמן ובתקציב שנקבעו, והעיקר, הסחורה קיימה את אשר הבטיחו המתכננים, ואפילו יותר מזה. שלישית, הפרויקט עמד במבחן השוק, ולכן משרד הביטחון הצליח למכור את שר וגבריאל לציים בעולם. היום כבר ברור עד כמה הייצור הביטחוני הוא קריטי לתעשיות, לצהל ולמשק. במיוחד יש לציין שבשנות המצוקה הכלכלית שאחרי יום הכיפורים, התעשייה האווירית עשתה רווחים גדולים מאוד מייצור הסטילים לדרום אפריקה. לא במקרה בנימין תלם היה נספח צהל שם אחרי שסיים את התפקיד. רביעית, הפרויקט, פרויקט שלחל, התחיל מסלול של צמיחה בת קיימה. אחרי שלחת נוצרו דורות עוקבים של סטילים, טילי ים ים, טילי ים אוויר ומערכות למד א' וגילוי וגם ספינות משמר. הדורות העוקבים של אמל"ח ימי מלמדים כי הרוח דאז ממשיכה לנשוב במפרשי החיל והתעשיות, וסליחה על המליצה. בקיצור, מה שפרויקט שלחת הוא מה שהאמריקאים קוראים בסגנון שלהם, זה היה ישראלי חוצפה. החוצפה להעז להיכנס לפרויקט טכנולוגי כה לחדשני, למרות הידע הדל והמשאבים המצומצמים. המפקדים והטכנולוגים של שנות ה-60 העזו וגם ניצחו. קיניתי את החלק הזה בהרצאתי כינוח, ולסיום אספר לכם על מה שנראה לי כדובדבן מתוק שמקשט את הקצפת של הפיתוח, של הכינוח, סליחה. היום אלביט מערכות היא אחת משלושת הגדולות שלנו ושחקן חשוב בשוק הבינלאומי הביטחוני. אלביט הייתה ועדיין חברה פרטית כמובן, ולכן אף אחד לא כתב את ההיסטוריה והזיכרונות שלה, של התעשייה האווירית כתבו, של רפאל כתבו, אלביט לא כתבו, אז אני אספר לכם משהו. בתחילת שנות ה-60 היא הייתה סטארט-אפ, אף כי אז לא הכירו את המושג, במימון החברה להשקעות של בנק דיסקונט, שבראשה עמד האלוף דן טולקובסקי. את החברה ניהל קצין צעיר יוצא חיל הים עוזי הגליל, ושם החברה ביטא את יהודה, אל מלשון אלקטרוניקה וביט מלשון ביטחון. הפרויקטים הראשונים של אלביט היו לטובת הסטילים, העברת מערכות אלקטרוניות משפופרות וקום לטרנזיסטורים ופיתוח מיני מחשב ששירת את הסימולטור במתקן לאימון הטקטי. אז בשנות ה-50 וה-60 בחיל הים העריצו את המקצוענות של ימאי הצי הבריטי המלכותי. לא פלא, הבריטים היו המורים שלנו והכשירו את ימאינו בהפעלת ספינות השטח והצוללות. ועכשיו לדובדבן. הצי המלכותי הבריטי משתמש בסימולטורים של אלביט להכשרת ימאיו, להכשרת הצאצאים של מי ששלטו בימים ובאוקיינוסים במשך מאות שנים. לסיכום, היום ההייטק הוא חוד החנית של המשק הישראלי, ומבחינה היסטורית חיל הים הוא השפיץ של חוד החנית. חיל הים עם רפאל, התעשייה האווירית, אלביט ומספנות ישראל. לשמחתנו הרבה, מאז שלחת התבצעו בישראל בהצלחה פרויקטים גדולים ונועזים נוספים. הידע הטכנולוגי שנצבר בזרועות צה"ל ובתעשיות הביטחוניות מחלחל בהתמדה לתחומים האזרחיים, וכך הגענו עד הלום. תודה רבה. תודה.
תודה לשאול.